שלום וברוכים הבאים לאולפן שלנו, Salesforce Live Israel. הנושא שלנו היום הוא אינטגרציה על מיולסופט, שמעתם? אז בין אם אתם אנשי IT, אנשי מחירות, שירות או מרקטינג, אני בטוחה שכולכם חולקים אתגר משותף, אתגר ה-360. מה זה אומר? תחשבו לרגע על הארגון שלכם. כמה אפליקציות יש לכם? 5, 10, 50? כמה מתוכן מחוברות? ואיזה ויו יש לכם של הלקוח? ויו מלא? ויו חלקי? אז אני לא צריכה לספר לכם על כמות הטאצ' פוינט שיש לכם היום עם הלקוחות שלכם. היום יותר מאי פעם. ואתם בתור ארגון יושבים על באר של מידע, באר של אינפורמציה שניתן להשתמש בה על מנת לספק חוויית לקוח שלמה. אבל עדיין ארגונים רבים מספרים לנו שהם לא יכולים לבצע את זה, רק בגלל שהמערכות שלהם לא מחוברות. וזאת הסיבה שאנחנו כאן היום. בתוכנית שלנו נדבר על מיולסופט, פלטפורמת האינטגרציה מספר אחת בעולם, ואיך אנחנו יכולים לעזור לכם לחבר את המערכות האלה, בין אם המערכות ענן, מערכות לגאסי או און פרמיס. נפגוש לקוח ישראלי גדול שכבר ביצע פרויקט מיולסופט מוצלח, שיספר לנו כמה מערכות הוא עקף באמצעות השימוש במיולסופט. נדבר עם מומחי אינטגרציה ונשמע מה יש לאקוסיסטם המקומי שלנו להציע בתחום. אנחנו נדבר גם על הבייבי החדש שלנו במשפחת מיולסופט, הלו הוא החידוש שלנו, מיולסופט קומפוזר, שהוא בכלל כלי לאדמינים ולא לאנשי IT. אז, איך לקחנו את מערכת ה-CRM הטובה בעולם, וביחד עם פלטפורמת האינטגרציה מספר אחת בעולם, הבאנו לכם את הטוב משני העולמות. יש לנו תוכנית עמוסה באינטגרציות, בואו נצא לדרך. איתנו באולפן כעת נמצא מיכאל עזרוביץ', מומחה אינטגרציות ומומחה מיולסופט המקומי שלנו. מיכאל, שלום. שלום. אז לשאלה הראשונה שמטרידה באופן אישי אותי, מה זה השם הזה? מה זה מיולסופט? אז מיול זה פרד, ובאינטגרציה, בעולם האינטגרציה, זה עולם מורכב וקשה, ובעצם זה עבודת החמור, הפרד, שאנחנו בעצם מנסים לברוח ממנה. ומכאן השם מיולסופט. מעולה. אז קצת שיעור בהיסטוריה. רכישה של מיולסופט התבצעה על ידי סיילספורס לפני כ-3 שנים ומוערכת בסכום של 6 מיליארד דולר. סכום משמעותי. אחת הרכישות הגדולות שנראו בתחום של האינטגרציות בשנים האחרונות. איך אתה מסביר את זה, מיכאל? אז פשוט מאוד. סיילספורס בעצם רצתה להשלים את התמונה של הקסטומר 360. ולהביא פלטפורמה שתחבר בין כל המערכות והנתונים שיש לנו בארגון בצורה פשוטה וקלה, ובעצם רכשה את הפלטפורמה הכי טובה בעולם לעשות את זה, מיולסופט. מעולה. אז אינטראקציה, אנחנו יודעים להגיד היום שאינטראקציה עם לקוח בודד בממוצע חוצה כמה מערכות? כ-35 מערכות ארגוניות, שזה מאוד מסיבי, מסורבל וקשה. אנחנו בעצם רוצים להקל את התהליכים האלה. מעולה, מעולה. אז מה, בוא נדבר באמת על מה מניע את ההצלחה של הלקוחות של מיולסופט. מה מיוחד בפלטפורמה? אז מיולסופט בעצם מביאה את הגישה מאוד חדשנית, ששונה ממה שקיים כיום, גישה של point to point או custom codes כדי לבצע אינטגרציות וחיבורים של API'ים. הגישה נקראת API-led connectivity. זוהי גישה מאוד חדשנית באופי שלה, ובעצם היא מביאה את השינוי תפיסתי, שה-API'ים והאינטגרציות נתפסים כמוצר בארגון, שניתן לעשות בו שימוש חוזר, וגם יש את האלמנט של החיבור למערכות הארגוניות, לעשות את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה. גישה כוללת שמאפשרת בעצם להיות אג'ילים וחדשניים. מעולה. אז מיכאל, בוא נדבר קצת רגע לפני סיום על הטרנדים החמים בעולמות האינטגרציה היום. אז טרנד ראשון, יש לנו את הטרנד של IT מול הביזנס. זה לא דבר חדש, אנחנו רוצים בעצם לפשט את תהליכי העבודה בין ה-IT שלנו, צוותי ה-IT, לבין צוותי הביזנס. בעבר צוותי ה-IT בזבזו המון המון זמן ומשאבים בחיבור למערכות הארגוניות. מערכות כמו ERP, מיין פריים, דאטאבייסים, כל המערכות לגאסי של הארגון בעצם, אז זה עולם ומלוא, שפה משלו, מאוד מאוד מורכב, ובעצם מיולסופט בא לפשט את כל החיבורים האלה והאינטגרציות האלה, בעצם כדי לייצר חדשנות ולפשט את החיבור לצרכים העסקיים של הארגון. זה מאפשר גם שימוש חוזר באותם מודלים,
ובעצם מקל לנו את העבודה הארגונית בין ה-IT לביזנס. מעולה. הטרנד השני שהוא בעצם מפתח לעולם האינטגרציה, לפי משנתנו זה בגדר גישה מאוד מאוד חדשנית, גישת ה-API-led connectivity שהזכרתי. כמו שאנחנו נראה בשקף, יש לנו בעצם שלוש חוות, יש לנו את גישת הסיסטם, שבעצם היא מהווה את החיבור לאותן מערכות ארגוניות הרבות שיש לנו בארגון, המיין פריימים, ה-ERP, הדאטאבייסים, בעצם יש לנו קונקטורים out of the box, שאנחנו בעצם בצורה מאוד מאוד פשוטה ונוחה מתחברים אליהם ומייצרים את הקומפוננטות האלה שמייצרות לנו את הגשר לאותן מערכות. חוץ מזה, יש לנו את שכבת הפרוסס, שהיא מהווה מעין שכבה לוגית, עסקית, שהיא בעצם החיבור לצוותים העסקיים שלנו. ויש לנו את השכבה האחרונה, שכבת האקספיריאנס, שהיא בעצם החיבור שלנו לאותם מפתחים שלנו ולדבר בשפה שלהם. ביחד, כל השכבות עובדות ביחד ומאפשרות עבודה בצורה מאוד אג'ילית וחדשנית, מפשטות את תהליכי אינטגרציה בארגון. מעולה, שזה גם מתחבר לנו לטרנד הקודם שראינו, כל שכבה בעצם מתאימה פעם אחת לביזנס, פעם אחת ל-IT. נכון מאוד, וגם אנחנו יכולים לעשות ריוז לאותם קומפוננטות, כל אחד בשכבה שלה. טרנד נוסף שאני יכול לספר לך, זה בעצם בנושא הקולבורציה. כמו שיש לנו את האפ אקשיינג' של סיילספורס, אז יש לנו גם API אקשיינג' של מיולסופט, ובעצם אנחנו יכולים לעשות דיסקאברי, למצוא את אותם API, עם אותם אינטגרציות שיצרנו, לעשות בהם שימוש חוזר בצורה מאוד מאוד פשוטה, לפבלש אותם עם הארגון, לפבלש אותם גם חיצונית, ובעצם זה מייצר את אותה אג'יליות שאנחנו מדברים עליה וחדשנות ארגונית. מעולה, חלק מגישת האופן סורס הכללית. לגמרי, זה מאוד מתיישר עם האופן סורס שקיים בעולם. מעולה. אז תודה רבה לך, מיכאל, על הסקירה המרתקת הזאת, וכעת אנחנו נצפה בהדגמה קצרה שתמחיש לנו באמת את אותה חוויה מיולסופטית. הפלטפורמה של מיולסופט, AnyPoint, עוזרת לארגונים לחבר devices, אפליקציות ודאטה. כל חיבור ניתן לשימוש חוזר ועוזר לבנות רשת של אפליקציות מקושרות שמאפשר לצוותים לבצע שימוש באופן עצמאי ולספק פרויקטים ומוצרים מהר יותר. הפתרון היחיד בשוק שמביא פתרון כולל לניהול אינטגרציה ו-API lifecycle במוצר אחד. בנוסף, באקשן של המוצר נמתן למצוא מאות out of the box קונקטורים ותבניות כדי להתחבר בקלות למערכות ה-ERP, mainframe וענן. ניתן לעשות design ל-APIs, לעשות שימוש ביכולות המוקינג על מנת לדמות את ה-API, לעשות עם הבדיקות ולממש אותו. ניתן לשמור APIs באקשיינג' כדי שצוותים אחרים יוכלו למצוא אותו ולהשתמש בו שוב בפרויקטים נוספים. הרנטיים לאינטגרציה וה-API מאפשר ליישם בענן בתשתית הקיימת או כהייבריד. ניהול של אינטגרציות ו-APIs מתבצע עם ממשק פורטל ווב יחיד, המאפשר ניהול תעבורה וגישה ל-APIs. ישנם מסכי ניהול ל-APIs מותאמים לפי הצרכים והכל במקום אחד. הפתרון של מיולסופט מביא עמו שכבות של אבטחת מידע ו-API policies. כל API ואינטגרציה שנבנה בפתרון של מיולסופט מגדיל את הערך של רשת האפליקציות שנבנתה ומאפשר רשת של קשרים ותובנות מבוססות על המטה דאטה. כך נבנית בעצם רשת האפליקציות הכי יעילה. ארגונים מכל העולם בחרו בפתרון המתקדם ביותר של מיולסופט כדי להגדיל מהירות, אג'יליות וחדשנות. ועכשיו שהבנו מה זה מיולסופט, בואו נדבר עם מישהו שכבר הטמיע את הכלי. איך החברות הגדולות במשק הישראלי מתמודדות בהצלחה עם אתגרי האינטגרציה שלהם? איתנו נמצא נמרוד הוד מחברת Outbrain, ענקית המלצות התוכן אשר הוביל את מהפכת האינטגרציה של Outbrain בשנים האחרונות. נמרוד, שלום ותודה שהצטרפת אלינו. שלום אור. אז נמרוד, לפני הכל אני אשמח אם תוכל לשתף את האורחים שלנו, קצת עליך וגם על הטייטל שלך. טוב, שמי נמרוד הוד ואני מנהל את תחום Engineering ב-Business Technology ב-Outbrain. לפני שאני אספר על עצמי, אני אתן הקשר. Outbrain נוסדה בשנת 2006, והיא מובילה את תחום המלצות התוכן באינטרנט. בעצם הנגישה לקורא את מה שהוא כנראה ירצה לקרוא במפרסמים הגדולים בעולם. Outbrain בצמיחה כל הזמן,
ומה שדורש תהליכים עסקיים רובסטיים, חוצי מערכות וחוצי ארגון. ולכן קיימת הקבוצה Business Technologies, שמטרתה בעצם בין השאר למקן את התהליכים האלה, לעשות פרויקטים שהם חוצי מערכות וחוצי ארגון. בתוך הקבוצה הזאת אני נמצא, אני מנהל את תחום האינג'ינירינג, כאשר לי יש צוות בקאנד ואינטגרציה, יש לי צוות של פרונט-אנד ומרקטינג, QA וארכיטקטורה. מעולה. אז נמרוד, מה היה הטריגר שגרם לכם באוטבריין לצאת למסע הזה של חיפוש אחרי כלי אינטגרציה? הצורך הגיע משני מקומות. קודם כל מהשטח, אנשי מחירות, מנהלי לקוחות ואנשי הכספים, היו צריכים מקום שהם יראו את כל נתוני הלקוח, מעין תמונת לקוח אחודה. אנחנו, המערכות שלנו הן גם בענן וגם בארגון, והיינו צריכים לחבר בין המערכות בשביל לבצע את זה. לחבר בין הפלטפורמה של Outbound לסיילספורס, בין סיילספורס למערכת בילינג, במערכת הבילינג למערכת ERP וכדומה. בנוסף, האתגר היה על IT, איך לחבר את המערכות האלה. לכל מערכת יש טכנולוגיה שונה, מבנה נתונים שונה, וזה דורש ללמוד את הדברים, ולא רצינו להשקיע יותר מדי בלימוד המערכות. ורצינו גם לנהל את האסטים האלה. הבנו שיש לנו הרבה אסטים במערכות שלנו, וצריך לנהל את הגישה אליהם ואת השימוש בהם. וכך רצינו בעצם מקום מרכזי, שגם ייתן לנו חיבור למערכות וגם ינהל את ה-API'ים. בסופו של דבר, מה שרצינו זה שירותים עסקיים, שמהם נוכל לבנות תהליכים עסקיים. מעולה. אז ביצעתם באמת תהליך מדוקדק עד שבחרתם במיולסופט. מה היו התכונות העיקריות שהיה חשוב לכם ב-Outbrain למצוא באותה פלטפורמה, ואיך ביצעתם את הבחינה? נכון, יצאנו לבחינה, יש הרבה כלים בשוק, ורצינו לבחור את הכלי הנכון. האתגרים שרצינו לפתור הם גם אתגרים טכנולוגיים וגם עסקיים. בצד הטכנולוגי חיפשנו כלי שיהיה אמין ורובסטי ויעמוד באלפי טרנזקציות ללא תקלות. בנוסף, רצינו מערכת שתהיה מערכת פס, מערכת בענן, שלא נצטרך להתעסק בהתקנות וגרסאות וכל מה שקשור בניהול מערכת. בנוסף, כמובן שהיה חייב שלמערכת תהיה קונקטורים out of the box למערכות שאנחנו עובדים איתם, אם זה Salesforce, NetSuite, Success Factor, זוהורה וכדומה. ולכן חיפשנו כלי שיהיה לו גם את הקונקטורים האלה וגם קונקטורים שנוכל בעתיד להשתמש בהם. גם בענן וגם בתוך הארגון, כאשר בתוך הארגון מדובר על בסיסי נתונים, מערכות לניהול קבצים וכדומה. בנוסף, היה צריך שהכלי יקצר לנו את ה-time to market, שמצד אחד יהיה ממשק פשוט ונוח לייצר את התהליכים, ומצד שני שתהיה היכולת לעלות קוד במקרה וצריך את זה בשל סיבוכיות. בסופו של דבר, מה שרצינו זה מעין ארגז כלים שייתן לנו פתרונות לכל מה שקשור לאינטגרציה וניהול API'ים. בנוסף, היה צריך שהכלי יענה על דרישות של פיתוח והבטחת מידע, מבחינת פיתוח כל הנושא של לוגים ודיפלוימנט, ומהבטחת מידע כל הנושא של גישה בטוחה, הרשאות, זה בכל זאת מערכת בענן, צריך שהיא תהיה רובסית בתחום הזה, ועם הצפנות וכל מה שכרוך בזה. בסוף, בקטע העסקי, מה שהיה חשוב לנו זה למצוא חברה אשר תלך איתנו יד ביד, שהיא תהיה רובסטית ועם תמיכה מאוד רובסטית, ושתתפתח יחד עם הטכנולוגיות, כי הכלים והטכנולוגיות מתפתחים מאוד מהר, וצריך חברה שכל הזמן תתפתח, ותהיה מעין שותף עסקי שלנו בדרך. מעולה. נמרוד, אז אנחנו שמחים שבאמת בחרתם בסיילספורס ובמיולסופט כשותף שלכם לאותו תהליך אינטגרציה. בוא תספר לנו מה היה האימפקט על התהליכים העסקיים שלכם עם מיולסופט, ואיך השתפרו החיים של אנשי ה-IT. האימפקט היה מאוד גדול, ואני אסביר. בהתחלה עשינו תהליכים יחסית פשוטים, ואז קיבלנו ביטחון בעבודה עם יול, אבל יותר חשוב מזה, הארגון קיבל ביטחון בנו, שאנחנו יכולים לדלבר בצורה מהירה, תהליכים איכותיים, ואפילו לשפר אותם. זה בעצם נתן ל-IT מנדט להתעסק בתהליכים המרכזיים של הארגון. אז בואו נדבר על התהליך הראשון שככה נגעתם בו. התהליך המרכזי הראשון היה תהליך הקמת הלקוח. זה תהליך שהוא מורכב ומשפיע כמובן על כל החברה. לפני מיול היה צריך להקים את הלקוח ידנית בארבע מערכות שונות, אם זה במוצר, בסיילספורס, במערכת הבילינג ומערכת הבידינג. לאחר שהטמענו את מיול ולקחנו את התהליך, זה בעצם הכל בוצע
באופן אוטומטי, עם בקרות ואינטגרציה בין כל המערכות. בעצם הבנו תוך כדי התהליך שאנחנו יכולים לא רק להטמיע אלא גם תהליך, אלא גם לשפר אותו עם הזמן בלי לחשוש לפגוע בתהליך. מדליק. אז עכשיו בואו נדבר על התהליך המרכזי שלכם באמצעות מיולסופט, אחרי שכבר צברתם ביטחון באוטברין. התהליך המרכזי שהתעסקנו בו זה תהליך שהוא רגיש בכל חברה, וזה תהליך הבילינג. בעצם לקחנו על עצמנו, מכיוון שהיה לנו ביטחון במיול, לקחנו על עצמנו למקן את התהליך הזה. בעצם באוטברין יש ארבעה צוותי כספים בארבעה מקומות שונים בעולם, באזורי זמן שונים, ולכן הם צריכים לעבוד כל אחד על הלקוחות שלו, ואת מבינה כמה זה מקשה ויכול לגרום לטעויות. ומערכות שונות. ומערכות שונות. מערכת הסיילספורס, מערכת הבילינג, מערכת ה-ERP ובמוצר, וכל זה הם ביצעו באופן ידני. אז בעצם אנחנו לקחנו את התהליך הזה ומיקנו אותו בעזרת ניהול, כאשר יצרנו תהליך שהוא אמין ומהיר, בעצם קיצרנו את זמן הבילינג, ועוד דבר שעשינו זה יצרנו שקיפות בין הצוותים, שכל צוות יכול לראות מה צוות אחר עושה, וביצענו בעצם אינטגרציה בין כל המערכות למערכת שמציגה את התהליך הזה. בנוסף, כמובן שכל צעד וצעד צריך להיות מבוקר, מכיוון שמדובר בכספים. ודבר נוסף, היינו חייבים לתמוך בתהליך כך שהוא יוכל להיות פתוח לשינויים. כאשר מתווספים שווקים חדשים או שינויים בבילינג, אנחנו לא רוצים ללמד מחדש את אנשי הכספים מה לעשות, אלא שזה יהיה שקוף להם. בסופו של דבר, המנוע של התהליך פותח במיול, ועשה אינטגרציה עם מספר מערכות, ביניהם סיילספורס, בי-איי, בוקס, מערכת הבילינג, יש לנו שתי מערכות בילינג, וכל זה על ידי בדיקה בכל צעד שהנתונים תקינים. בנוסף, פיתחנו UI עבור אנשי הכספים, שהם יוכלו לראות את התהליך בזמן שהוא קורה ולעקוב אחריו. מדהים. אז כמה זמן לקח לפתח את כל התזמורת הזאת? תהליך שלקח 3 ימים, בעצם את כל המנוע והתזמורת הזאת פיתחנו במשך חודשיים, שזה באמת זמן שיא לפיתוח של כזאת מערכת. מדהים. אז אני מזכירה, זמן פיתוח של חודשיים, קיצרתם תהליך שבעבר ערך 3 ימים ל3 שעות לפרקטיקלי לחיצת כפתור. נכון. מדהים. אז רגע לקראת סיום, רגע לפני שנפרדים, נמרוד טיפ אחרון. טוב, הטיפ שלי זה בעצם כשבאים לבחור כזו מערכת, להסתכל לא רק על מה שקורה עכשיו, אלא להסתכל קדימה ולרוחב, כי מהר מאוד המערכת תשפיע על תהליכים בכלל הארגון ולא רק במערכות מידע, ולכן צריך לבחור ספק שהוא אמין ורובסטי, ושיהיה שותף עסקי שלך לאורך הדרך. מרתק. תודה רבה, נמרוד. תודה. בבקשה. האורחים הבאים שלנו היום הם ארז ליטמנוביץ', ארכיטקט בכיר ומנהל הדליברי של תחום האינטגרציה בקבוצת יעל תוכנה, ורן ברונר, מומחה אינטגרציות מחברת מטריקס. אז, ארז, שאלה ראשונה. כן. מהם האתגרים איתם חברות מתמודדות ומגיעות אליכם כבית תוכנה, כאשר הן מוכנות תהליך אינטגרציה? היום חברות תוכנה בעקבות השינוי בזמן הזה, לקראת שינוי של הטרנספורמציה הדיגיטלית של כל התהליכים בשם שקורים היום, נוצר מצב שארגונים גדולים לקראת סיום מחזור אחראי עם end of life של המוצרים המסורתיים שלהם, מחפשים את הפתרון הבא. הדרישות האלה מחייבות את החברות האלה לקחת החלטה. האם אנחנו ממשיכים באותו תצורה, או שאנחנו לוקחים צעד קדימה לכיוון הטכנולוגיות החדשות. כמובן, השוק לוחץ עליהם מאוד חזק. הטרנספורמציה הדיגיטלית שמתבצעת בשוק מייצרת לחץ מאוד גדול של לקוחות, לקבל עוד ועוד דרישות חדשות. עכשיו, שינוי כזה מהווה שינוי מקצה לקצה שיוצר לחץ מאוד מאוד גדול על החברות. חוץ מזה, התהליך הזה מחייב גם שינוי בתהליכים השונים, יכולת של רכישה של אותו ידע טכני, טכנולוגי, שיקפיץ אותם לשלב הבא, ולקחת את הצוות הטכני שכרגע תומך בתהליכים, ולשדרג אותו או להזיז אותו מהתפיסה המסורתית של העבודה on-premise לכיוון הענן, ש...
שזה למעשה אחד מהנגזרות של אותה טרנספורמציה דיגיטלית. ולכן החברות מתחילות בגישושים בשוק להבין מה קורה, איך אתה מתבצע. היכולת לקחת את, את אותם אתגרים וללוות אותם יחד, היא למעשה אותו מסלול שהחברות צריכות לעבוד כדי להגיע לאותו מטרה, ובדרך כלל כל החברות הן עושות את זה, כולן מתחילות, ולמעשה Salesforce ומיולסופט לוקחות אותם יחד איתנו עם האלה שמלהבים אותם לתוך אותו תהליך, כדי להצליח ללמש אותו את המטרה. מעולה. אז ארז, למה בכלל צריך אינטגרטור בעולמות של האינטגרציה ומה החשיבות של שותף? בשוק הישראלי, כמו שאת מכירה, אנחנו ישראלים, לכל אחד יש את מה שנקרא את הפוליטיקה שלו, את התהליכים הארגוניים שלו. הארגונים הגדולים מקבלים היום גם תמיכה של סיילספורס. סיילספורס ממהותו הוא מוצר ענני, ויש גם את כל האקוסיסטם מסביב. וכל האקוסיסטם הזה מחייב ידע וניסיון בתהליכים האלה. לקחת לשדרג, כמו שאמרנו מקודם, באותם אתגרים, לעשות שינוי ארגוני, להעביר את הארגון ממצב של on-premise מסורתי, ולייצר איזשהו שינוי בארגון, גם בהיבט הטכני, בהיבט הארגוני, הניהולי, העיצובי, וכן הלאה. אין כמו ונדור, או כמו הקבוצה שלנו, שעובדת בשוק כבר למעלה מ-20 שנה, ומכירה את השוק הישראלי, בין אם זה בהיבט היותר ניהולי של התהליכים, ההיבט הטכנולוגי, בדרך כלל רוב חברות וקבוצה כמו שלנו מלווה ארגונים מעל 20 שנה עם הרבה מאוד ניסיון, מכירים את השוק הישראלי, מכירים את התהליכים השונים. סיילספורס לדוגמה מכילה המון המון תמיכה בכל הארגון, מתחברת לרבה מערכות בתוך אותו ארגון, ולכן צריך תמיד את אותו מלווה שיחזיק את השילוב הזה בין סיילספורס, שמגיע עם המון המון מתודולוגיות, עם תפיסת עבודה שעוזרת ללקוח ללוות את התהליך, ועם אותו ספק שמצליח ללוות את התהליך הזה, ונותן פתרונות גם בעולם של התהליכים הפנימיים, בעולם של הסיילספורס, אינטגרציה וכן הלאה וכן הלאה, וזאת כדי באמת להתגבר על כל האתגרים השונים ולהביא את הלקוח למטרה שלו ורוצה להגיע. מעולה. תודה רבה, ארז. בבקשה. אז, ערן, אנחנו איתך. בקשת המוצרים השונים שקיימת בארץ לכלי אינטגרציה, ואתם בתור מטריקס תומכים בהם, מה היתרון שאתם מזהים במיולסופט? ככה, מיולסופט הוגדרה על ידי גרטנר ביולי 20 כלידר בתחום של ה-API management, במדדים של חזון, דליברי ושלמות פתרון. אנחנו מזהים כאן כמה יתרונות מרכזיים שיש למיולסופט. קודם כל, הפריסה שלה והנוכחות שלה שיש במגוון הסקטורים שקיימים, אם זה בסקטור הבנקאי, HSBC, ברקלי, מאסטרקארד, אם זה בסקטור של הריטלס, חברות כמו קוקה קולה או וולמארט הגדולות, אם זה בעולמות של המגזר ציבורי, מגזר בריאותי וכמובן בהייטק, אנחנו חושבים שתהיה התעניינות מאוד גדולה של השוק הישראלי בפתרון של מיולסופט. הפתרון בעצם מאוד מתאים לארגונים שהם מוכווני ענן, ארגונים שהשירותים שלהם בענן, הסביבה שלהם נמצאת בענן, והם רוצים לחשוף או לצרוך שירותים מהספקים שלהם או מהלקוחות שלהם. עוד אחד מהיתרונות זה בעצם שיטת הפיתוח, המתודולוגיה של API Driven Approach, כלומר, אנחנו קודם מגדירים ומתכננים את ה-API, ואחר כך סביבו אנחנו